הפינה בחסות בנק יהב, הבנק המשתלם בישראל, המציע חשבון ללא עמלות עוש לכלל ציבור השכירים בישראל. בשבוע שעבר למדנו על הכלי הבסיסי לשליטה בהוצאות שלנו, המאזן. הכלי בעזרתו נצא לדרך וממנו נלמד ונתכנן את כל ההתנהלות הכלכלית השוטפת היומיומית שלנו. כלי זה עושה סדר במעגל הראשון והבסיסי עליו למדנו בפינות הקודמות, מעגל השוטף. השבוע נלמד כיצד אנו קובעים את התקציב, התקציב איתו אנו מתנהלים בשוטף היומיומי, ואף ממנו אנחנו מעבירים כסף לתוכנית ההגנה הכלכלית שלנו ולתוכנית מימוש היעדים שלנו. זכרו, אלו כלים בסיסיים הנדרשים על מנת להתחיל לצעוד בדרך לעצמאות כלכלית. מרגע שכלים אלו יהפכו לשגרה, נוכל לעבור לכלים שירחיבו את השליטה בכסף המשפחתי, ואף עשויים להגדיל את הכנסותינו. אז מה בעצם מצאנו במאזן? מצאנו רשימה ארוכה של סעיפי הוצאות, עליהם אנו מוצאים כסף בשיטות שונות, הוראות קבע, כרטיסי אשראי, צ'קים, מזומן, שוברי מתנה ועוד. מצאנו גם את הפער בין ההוצאות להכנסות, ולעיתים קרובות זהו פער שלילי. וגם אם לא, אנו עשויים למצוא סעיפי הוצאה מיותרים, כאלה שזולגים מצינור התקציב למקומות מיותרים. אז מה עושים אתה? ראשית, עלינו לחשוב מה הכי חשוב עבור משפחתנו ועבורנו. כלומר, לקבוע סדר עדיפויות של מה שחשוב לנו למשפחה, ומה פחות, ישנן הוצאות שבשלב הראשון לא נוכל לטפל בהן, כגון ארנונה, משכנתה או שכר דירה. אך ישנן הוצאות שניתן לטפל בהן בקלות, וישנן הוצאות שעליהן נצטרך לדון במסגרת המשפחתית. לכל משפחה יש את התמהיל שלה, עם סדר העדיפויות משלה. טיפ קטן, התחילו במקומות שיש עליהם הסכמה והתקדמו לנושאים המורכבים יותר. בנושאים האלה הקשיבו אחד לשני ויהיו פתוחים לצרכים ההדדיים. אל תקבעו עדיין סכומים עד השלב הבא. קבעו רק סדר עדיפויות, קל לטיפול, פחות קל לטיפול ולא נוגעים כעת. שלב זה, זה שלב הבסיס להתייעלות שלנו בתכנון התקציב. עליו אנחנו נספר לכם בהמשך. תהליך זה ילמד אותנו כמשפחה מה הדברים החשובים לנו באמת ועל מה ניתן לוותר. תהליך זה הוא המורכב ביותר בתהליך הכולל של הבראה וצמיחה כלכלית. בנייה מושכלת של התהליך, תוך התגברות על חסמים, דעות קדומות, מתחים פנימיים בתוך המשפחה, תחזק את המשפחה כשלעצמה ותסלול למשפחה את הדרך לעצמאות כלכלית ושגשוג. עם זאת, ההחלטות שהתקבלו בתהליך הזה לא חייבות להיות בהכרח החלטות ברזל, שאותן לא יהיה ניתן לשנות, אלא החלטות בסיס לתכנון התקציב המשפחתי, שייתכן כי ישתנו עם התקדמות התהליך והצליחה של המשפחה. לאחר שקבענו את סדרי העדיפויות לטיפול, ניגש לטפל בתקציב. ליד טור המאזן עליו למדנו בפינה הקודמת, ניצור טור חדש ובתוכו נמלא את התקציב החדש עליו אנו מחליטים, כאשר הכלל היחיד והמרכזי הוא שלא ניתן לעבור את סך ההכנסות. כולל ההפרשה להלוואות ולחסכון. לדוגמה, אם סך ההכנסות שלנו 10,000 שקל, אי אפשר להוציא 10,001 שקלים. עלינו לבנות את התקציב החודשי בראייה שנתית. כלומר, להקצות כסף כל חודש לסעיפים שייתכן שגם ישולמו בחודש אחר. דוגמה פשוטה מדגימה את העניין הזה, זה טסט. אם הטסט הבא הוא בעוד שנה ועלותו 1,200 שקל, עלינו כבר עכשיו להתחיל להקצות 100 שקל בכל חודש כדי שנגיע לטסט עם כל הכסף, ללא צורך בהלוואות, בלחצים או במשברים. שהרי אם בסדר העדיפויות שקבענו יש רכב, התחייבנו אוטומטית לטסט, ולכן יש לנו להיערך לכך מראש. כך עוברים סעיף אחרי סעיף על המאזן, וקובעים בעצם תקציב יעיל יותר שעומד בסך ההכנסות בהתחלה. כמו כל ההתחלות, ההתחלה הזאת לא קלה, אך עם חלוף הזמן הדבר הופך לשגרה, ומקל עלינו את ההחלטות הכלכליות השונות. התקציב הוא הנדבך הבסיסי השני בדרך לעצמאות כלכלית שלנו. ואסיים בטיפ השבוע. לכו לסופר עם רשימה ותקציב ידוע וקבוע מראש. כך בעצם תוכלו להתגבר על כל המכשלות והפיתויים שקיימים בסופר. לדוגמה, מבצעים של 3-10, למרות שתכננו לקנות רק ב-4 שקלים, בסוף יצאנו עם 10 שקלים. או פיתויים כמו ילדים שממלאים את העגלה, מוצר חדש, בטן רעבה ועוד. לא משנה מה תקנו, ברגע שתקבעו תקרה ולא תעברו אותה, תוכלו לקנות מה שצריך בלי לחרוג, וזהו. להתראות בפינה הבאה לכלכלת המשפחה.